חזרנו. פגים קטנטנים ששוהים שבועות בפגייה צריכים ללמוד בשלב מסוים כיצד לאכול באופן עצמאי. ועל כך נדבר עם גליה אבירם, פיזיותרפיסטית נוירו-התפתחותית ומומחית בפגים, ואחראית על תחום ילדים בבית החולים העמק. שלום לך. שלום. פג צעיר מאוד, שאוכל, אכילו אותו בזונדה או לא אכילו אותו בזונדה. איך הוא לומד לאכול לבד? האכילה זה חלק מהתהליך ההתפתחותי אצל כל תינוק, גם אצל פגים. בערך בשבוע 34 להיריון מתחילה להתפתח האכילה התזונתית, ובעצם פג צריך להבשיל, פג מבשיל לתוך התהליך הזה. כלומר, זה רפלקס? זה סוג של רפלקס, וזה תהליך שבאמת מחייב בשלות של מערכות, גם שריריות, גם של מערכת העצבים. זה תהליך שהוא צריך לעבור, שהוא באמת מתפתח סביב שבוע 34. כן. איזה מזון נותנים לפגים? פגים מקבלים חלב אם משלב מאוד מוקדם, ופגים, ויש מזונות שמותאמים במיוחד לפגים. שמקבלים אותם בשלב מוקדם בזונדה, בצינור שהם... ציורית שמוכנסת לה. כן, דרך הפה ישר לקיבה. משתדלים בחלב הם... בשלב הראשון. האם שואבת ומחדירים את זה עם מזרק לזונדה. כן, כמובן שזה מאוד תלוי, פגים זה עולם ומלואו. זה גם יש פגים קטנים יותר, גדולים יותר, זה לא... פגים, פג זה תינוק, בהגדרה זה תינוק שנולד עד שבוע 37, ופגים יכולים היום... פג בר חיים, פג משבוע 24 כבר מטפלים בהם, כלומר המנעד הוא מאוד מאוד רחב. ובאמת הנושא של האכילה הוא תלוי גיל ומצב רפואי, זה משהו שהוא מאוד רחב. קשה לדבר על מצב רגשי אצל פגים, אבל אנחנו מניחים שיש דבר כזה. בהחלט, כן. עכשיו, אם הוא צריך הוא מקבל בנוסף לחלב גם מזון אחר, ויטמינים או מינרלים או... כן, זה לא התחום שלי, אבל כן. כן, בגדול כן, הוא מקבל מזון שמותאם כל אחד הצרכים האישיים שלו, יש לנו בפגייה בבית החולים העמק ובכל הפגיות. דיאטנית, דיאטנית ש, כן, שמתאימה את זה לבעיות הרפואיות שלו, לצרכים שלו, וכן, יש להם מאכלים. באיזה שלב מחליטים להוציא את הזונדה או, וללמד את הילד או לבדוק את היכולת, את המסוגלות שלו לאכול מבקבוק? או לינוק משד, כן. שזה דבר עדיף. ראשון, כן. אז דבר ראשון, כמובן שההנקה היא תמיד הדרך המומלצת ביותר, וגם פגים לפני שמתחילים לאכול, באמת תרם השלב התזונתי, יש את הקנגרו, שזה המגע של אור באור. קנגרו, כלומר, האם עם גוף חשוף או האב, מצמידים את הילד לגוף, גוף ערום לגוף ערום. בהחלט. ומתכסים ביחד, אוקיי. נכון, ואז כבר לפעמים פגים אצל האמא, אצל האם הם באמת מריחים את החלב, הם ככה זוחלים לכיוון השד, וכמובן שזה מומלץ. משבועות יותר, באמת משבוע 34 בערך, אנחנו מתחילים, אם אנחנו רוצים לעשות את המעבר לאכילה דרך הפה, אז כמובן כזה... כמו תמיד, תלוי במצב הרפואי של הפג, וגם בבשלות שלו, במוכנות שלו. איזה שיטה פיתחתם אצלכם בפגייה? השיטה שאני הכנסתי לפגייה, זה באמת שיטה שראיתי אותה באיזשהו סיור בחול. שאבתי את הרעיון הזה, ושזה לא היה, אני ראיתי את זה לא אצל פגים, והחלטתי לנסות להביא אותה לפגייה. זה שיטה שהתינוק, הפג, מונח על הרגליים של האם, ומה שהיתרון של השיטה הזאת זה שהוא מאוד מאוד יציב, זו שיטה שהיא מאוד נוחה וקלה ליישום, גם לאם וגם לתינוק. כלומר, הוא שוכב לרוחב על ה... הוא שוכב לא לרוחב, הוא שוכב על הרגליים שלהם, הרגליים שלהם חייבות להיות מוגבעות, הוא שוכב על חצי צד, אנחנו יכולים קצת להדגים את זה. כן. ומה שזה מאפשר, בעצם זה גם הרבה יותר נוח, זה עוקף בעיות של פגים שיש להם, בגלל חוסר הבשלות, זה יש להם גם בעיות, הרבה בעיות. סביב הפה, קשיים באכילה שנובעים באמת מהמתח שרירים הנמוך שלהם, מכל מיני חוויות גירויים שליליים שהם חווים במהלך האשפוז בפגייה, כמו טובוסים, הזונדות. טובוסים זה הצינור שמונשמים לפעמים דרכו, וזונדה זה הצינור שמואכלים דרכו, וכל הצנרת שמחוברים בראש בדרך כלל או בצוואר או בידיים.
הם כן. בעצם לא חווים אכילה כמו גירויים חיוביים דרך הפה, חוץ מאשר באמת מוצצים שהיום אנחנו מכניסים אותם באופן שגרתי בפגיעה כדי להבשיל את המציצה ואת האכילה ובאמת גם את הגירויים החיוביים סביב הפה. והשיטה הזאת היא שיטה שנותנת מענה, היא באמת כמו שאני אומרת תוקפת גם את הקשיים המוטוריים והפיזיולוגיים של תינוקות וגם של ההורים שהרבה פעמים מאוד קשה להם האכילה הרגילה שמחזיקים ככה על הידיים, אז הרבה כן. פעמים קשה להורים ואין תמיכה והיצירה של הקשר עין עם התינוק, הם כל הזמן הראש שלהם ככה. ואני, האישה שוכבת כשהרגליים שלה זה כמו הידיים שלי, תני לי רק רגע את הבובה, ואז את משכיבה אותה על הצד או תראי לי איך בצורה כזאת, ואז את יכולה, גם לי שיש לך קשר עין, בואי תראי לנו איך את עושה את זה. שיטה את זה על הרגליים של, כן. של ההורה, שתמיד צריכות להיות מוגבעות קצת. זה חצי צד, בצורה כזאת, שיש תמיכה של היד של ההורה, תמיכה בצוואר ובראש. בצוואר כן. ובראש. הראש מונח במנח סימטרי על החיתול, ואז הבקבוק יכול להיות יציב, ובצורה כזאת התינוק לא זז, כי באמת באכילה הרגילה שמאכילים על הידיים, כל כמה מעלות במנח של הראש כבר משבשת את האכילה, ובאמת תינוקות שאוכלים, ראינו כשעוברים לאכילה בצורה כזאת, יש הרבה פחות ירידות סטורציה, הרבה פחות ירידות דופק, הרבה פחות פליטות, הרבה פחות השתנקויות. המעבר הלימוד של האכילה מבקבוק היא הרבה יותר מהירה, הרבה יותר קלה. קל להורים ללמוד את זה? מאוד קל להורים, זה ממש מעכשיו לעכשיו, וברמה יומיומית מכילים ככה מצוין, והתינוק פשוט יציב ואוכל, וזה באמת מקצר גם את משך השהות בפגייה, עולים יותר מהר במשקל, וגם את הזמן שהם אוכלים בזונדה. גם כשאתם שואבים חלב, מהאם והאם לא נמצאת, אתם מאכילים אותה באותה צורה, אתם? כן, הצוות... כלומר, הצוות יושב, משכיב אותה בדיוק באותה תנוחה ו... כן, בהחלט. מלמדים את המדריכים, את אנשי הצוות, רוב אנשי הצוות כבר משתמשים בשיטה הזאת. עכשיו, כמובן צריך לסייג את זה ולהגיד שהשיטה המומלצת, כמובן, זה השיטה, זה הנקה או על הידיים, אצל תינוקות בשלים, התינוק הזה, השיטה הזאת היא לא מיועדת לאכילה רגילה. זה באמת לתינוקות עם קשיים, תינוקות עם מתח שרירים נמוך, תינוקות חולים, וכמובן פגים צעירים. זו שיטה שהיא מלמדת לאכול בבקבוק, זה לא השיטה המומלצת, תמיד עדיף שיטה ש... שמחבקים, מחזיקים. קרובים לגוף ההורה, אבל זו שיטה שהיא עובדת מצוין, ואצלנו עשתה מהפכה גדולה במעבר, מאכילה לזונדה, לאכילה... תודה רבה לאליה אבירם, תודה לכם הצופים בבית, סיימנו להיום. חפצו אותנו גם בינן ה-10 ועד אז, רק בריאות שתהיה לנו, שלא יוולדו פגים, שיוולדו כולם בזמן הנכון. תודה. אז היום במאפים ומתוקים, תוכנית שכולה טרטים חגיגים ומפנקים. מיד נכין כאן טארט שוקו אנש, הלו טארט שוקו טפוס, טארט קיפ.